ליו, מה קרה? כואב לי. כואב לי הלב שאנשים ישלמו 178 שקל. עשיתי להם הנחה מיוחדת לכבוד השנה החדשה. שנגמרת היום בעצם, היום זה היום האחרון להרשמה. אני לא מבין איך אנשים לא רצים לאתר להירשם, לקבל את ההנחה מקום 178 ל-128. כואב לי הלב עליכם שתשלמו את זה. כואב לי הלב! כואב לי הלב! מה היו פעם? ג'רמני?